טוב, שלום, אני רוצה לעבור עכשיו על השאלות, שאלות שאפשר לשאול במהלך הניסוי. אני עובר על השאלות סיכום שמופיעות בסוף כל דוח, אוקיי, נעבור עליהן. אבל לא מתחייב שזה השאלות היחידות, אבל זה, מי שיודע את השאלות האלה בדרך כלל זה השאלות מעבר לעשיית הניסויים. אז אני מתחיל. שאלת נפילת גופים, שאלה ראשונה, הגדר מהי נפילה חופשית. נפילה חופשית זה גוף שנע בהשפעת כוח הכבידה בלבד, בלי שום כוח אחר. האם תנועת הגופים בניסוי הייתה נפילה חופשית? תשובה, לא, כיוון שיש חיכוך עם האוויר, בכדור הארץ יש חיכוך עם האוויר מה לעשות, ולכן זאת לא הייתה נפילה חופשית. הסבר את סיבת ההבדל בין תנועת שני הגופים. אז פה יש לנו את המשוואה שהראיתי בסרטון איך אני מפתח אותה, אני רק אראה אותה פה ישר. אוקיי, אז יש לנו פה את המשוואה, אז אפשר לראות שהתאוצה A שווה ל-G פחות החיכוך חלקי המסה. כוח החיכוך בניסוי הוא קבוע, כי הגופים באותה צורה, אז ככל שהמסה יותר גדולה, הגוף הזה שואף לאפס, הוא פחות משפיע. אבל כשהמסה קטנה, האיבר הזה בעצם יותר גדול, ואז G פחות מספר יותר משמעותי. בקיצור, אפשר לראות ש-M משפיע על תאוצת הנפילה. זאת הייתה השאלה בעצם. למה היה סיבת הבדל בין תנועת שני הגופים? תשובה, בגלל שהמסות שלהם, המסת הגופים שונות, ולכן תאוצת הנפילה החופשית שונה. ככל שהגוף מסיבי יותר, הוא יותר מתקרב ל-G, יותר ל-9.8, ככל שהוא פחות מסיבי, כוח הכבידה, כוח החיכוך יותר משפיע עליו. למדנו בחוק שני של ניוטון, סיגמה F שווה MA, ככל שהמסה יותר גדולה, אותו כוח על מסה יותר גדולה, התאוצה קטנה יותר, כלומר ההשפעה שלו קטנה יותר. ככל שהוא גוף יותר מסיבי, הוא פחות מושפע מכוחות. ולכן על כוח חיכוך זהה לחלוטין. אם יש גוף עם מסה קטנה הוא יושפע הרבה יותר, יש גוף עם מסה גדולה הוא לא יושפע. ג' צריך להראות באופן פרמטרי את הביטוי הזה שפיתחנו פה, זה תסתכלו בסרטון שהסברתי על נפילת גופים. ד' לאור תשובותיך לשאלות הקודמות, הסבר כיצד בוחרים את גודל המסות בניסוי שערכתם. אז ככה, מצד אחד אנחנו רוצים לראות הבדל במסה, אז אנחנו לא ניקח מסות עם הבדל מאוד קטן, לא ניקח מסה של 100 גרם ו105 גרם, כי ההבדל לא מובהק, הוא הבדל מאוד מאוד קטן, נרצה הבדל מאוד מאוד גדול בין המסות, הבדל כמה שיותר גדול, אוקיי? אז כלומר אנחנו צריכים נגיד מסה אחת X, מסה שנייה תהיה 10X. עכשיו, אם זה ככה, אז בואו נבחר קילו ו10 קילו. בניסוי, אם אתם זוכרים, לקחנו משקולות מאוד קטנות. למה? כי אם אני לוקח משקולת של קילו, ההשפעה של החיכוך כבר יהיה זניח לחלוטין. כלומר, קילו כבר אנחנו נגיע ל-9.8. וגם 100 קילו וגם טון. כלומר, קילו וטון זה תהיה אותה תאוצה בדיוק. אני צריך מסות מאוד מאוד קטנות שהחיכוך ישפיע עליהם. אני מזכיר שכוח החיכוך מושפע מהמהירות. ובגלל שאנחנו זורקים מגובה נמוך, אז המהירויות עוד נמוכות, אז הכוח החיכוך יחסית קטן, חלש. אז אנחנו צריכים מסות קטנות שכוח החיכוך ישפיע עליהם, ולכן לקחנו מסות סדר גודל של 10 גרם ו100 גרם, או 80 גרם, 9 גרם, כלומר מסות כאלה מאוד מאוד קטנות, אבל ההבדל ביניהם צריך להיות מאוד מאוד גדול. היי, כיצד יראה לדעתך גרף של V, המהירות כפונקציה של T, עבור גוף נופל בעל שטח פנים גדול? הסבר את תשובתך. כלומר, אם אני אזרוק חפץ שיש לו שטח פנים גדול, איך יראה הגרף? אז בהתחלה הוא יתחיל ליפול בתאוצה, אבל ככל שהמהירות הולכת וגדלה, בגלל שיש לו שטח פנים גדול, אוקיי, אז החיכוך יהיה מאוד גדול, והמסה שלו לא גדולה, אז מה שיקרה שבשלב מסוים, הכוח כלפי מטה יהיה שווה לכוח כלפי מעלה. ואז בעצם הוא ייפול במהירות גבוהה. ולכן הגרף ייראה גרף שמתחיל לעלות ואז הוא נהיה שטוח. אוקיי? ככה יראה הגרף. אני אסביר עוד פעם למה. בהתחלה יש mg ואין חיכוך עם האוויר, ואז הוא מתחיל לנוע לצבור מהירות. כשהוא צובר מהירות, החיכוך הולך וגדל. ואז הוא צובר עוד מהירות, עד שבשלב מסוים מגיע למצב שה-mg, בגלל שהחיכוך הולך וגדל, גדל, עד שהוא מגיע לשלב שהם שווים. ברגע שהם שווים, הוא נע במהירות קבועה, אז החיכוך לא גדל. ואז יש איזו מהירות סופית שמגיעים אליה, ולכן הגרף יתחיל בעלייה, ממהירות 0 עלייה, ואז שלב מסוים יתחיל להתמתן ויהיה ישר. בקיצור, כל הגופים בכדור הארץ מגיעים למהירות סופית, כמו צנחנים
שקופצים צניחה חופשית, הם קופצים מהמטוס, אחרי כמה שניות הם מגיעים לזה מהירות שהיא לא משתנה יותר, כי החיכוך עם האוויר שווה ל-mg שלהם. הלאה. לו בוצע ניסוי על הירח, מה היה השוני בתוצאות? אז היה שוני גדול מאוד בתוצאות, שעל הירח קודם כל, אומנם התאוצה שונה, אבל גם אין אוויר. ואין אוויר, אין חיכוך עם האוויר, ולכן לא משנה איזה גוף, באיזה עוצמה נזרוק, שני הגופים ייפלו ביחד, כלומר אין השפעת מסה על תאוצת הנפילה בירח. זין, הסבר כיצד חישבת את המהירות הרגעית בעזרת שימוש במשוואה למציאת מהירות ממוצעת. אנחנו צריכים לעשות חישוב, בניסוי הזה הטרקר מוציא לנו מהירויות, מיקום זמן. איך אנחנו מגיעים למהירות? איך אני יכול לדעת מה המהירות מתוך המיקומים? אוקיי? אז אנחנו יודעים לחשב משתי נקודות מהירות ממוצעת. אוקיי? אבל מהירות רגעית, אין לנו נוסחה שיודעת לחשב מהירות רגעית. אז מה כן אנחנו יכולים לעשות? אנחנו נעשה חישוב מהירות ממוצעת. בואו נראה לכם את זה גם פה. יש את זה פה כבר. אוקיי. אז פה סרטטתי. אם יש לי מהירות גוף שנע בזמן מסוים, מתחיל ממהירות 0 ומגיע למהירות 10. אוקיי? אז מה המהירות הממוצעת בין 0 ל-10? בתנאי שכמובן מדובר על מהירות קבועה, על תאוצה קבועה. אז מה יהיה ההבדל? הממוצע יהיה 5, נכון? אם הוא התחיל ב-0 והגיע ל-10, הממוצע יהיה 5 מטר לשנייה. 5 מטר, סליחה. סליחה, זה גרף מהירות זמן. עשיתי קודם ושיניתי. זה גרף מהירות זמן. אוקיי? אז פה יש מהירות 0, מהירות 10 מטר לשנייה. המהירות הממוצעת היא 5 מטר לשנייה. כתוב פה מהירות ממוצעת. אז איך אני עושה את החישוב הזה? אני עושה 10, המרחק 10 פחות 0, חלקי הזמן חלקי זה, ואני מקבל את התוצאה. עכשיו שימו לב שהמהירות הממוצעת היא בדיוק המהירות הרגעית במרכז הקטע. ולכן אם אני אעשה מהירות ממוצעת בין 1 ל-3, אני אקבל את המהירות הרגעית בנקודה 2. בסדר? זה מה שצריך להסביר. או שתזכרו לענות את התשובה הבאה, תלמדו את זה בעל פה. מהירות ממוצעת בקטע שווה למהירות הרגעית בדיוק במרכז הקטע. מרכז כוונה היא בזמן, לא מרכז מיקום, מרכז בזמן. אוקיי, שאלה אחרונה. הסבר מדוע חשוב לא לצלם את הסרטון במרחק קרוב מדי, ורשום עוד דגשים חשובים בצילום סרטון טרקר. אוקיי, אמנם טוב, נסביר עכשיו. בקיצור, הקנה מידה הוא תלוי לפי המרחק. אוקיי? ככל שדמיינו שעכשיו הייתי ברקע ומאחורי היה הרים, ההרים היו נראים יותר קטנים ממני אולי, והם יותר גדולים פיזית. כלומר, הקנה מידה נכון בכל סרטון לפי המרחק שאתה נמצא. תסתכלו על היד שלי, זה סרטון, תראו כמה היא תופסת מקום, בסדר? אני תופסת פה את הראש שלי, כשאני מתקרב אתם רואים שהראש שלי כבר הרבה יותר, כאילו יותר קטן, היד הרבה יותר גדולה, אני מתרחק, היא קטנה, בסדר? כלומר באמת המרחק מפה לפה הוא נגיד 15 סנטימטר, אז פה זה 15 סנטימטר, אבל בחלק הקרוב 15 סנטימטר תופס את כל המסך. ולכן המרחק מהמצלמה הוא קובע את הקנה מידה. ולכן חשוב לצלם את זה מרחוק. כי אם אני קרוב מאוד, ואני זורק איזשהו טוש, אוקיי? אני זורק טוש. אז בהתחלה הוא מרחק מטר ממני, אבל כשאני זורק אותו לרצפה, כי זה באלכסון, הוא יהיה זה כמעט 2 מטר ממני. ולכן בעצם הקנה מידה יהיה מאוד שונה. כאילו המרחקים יהיו שונים מאוד, ולכן צריך לצלם מרחוק, כמובן לא לזוז, להיות יחסית במרכז הסרטון כדי שההשפעות יהיו יחסית קטנות. זהו, זה היה על הניסוי מספר 1. אני עובר לניסוי מספר 2 על ניסוי זריקה אופקית. רגע, אני רק פותח את הקובץ של השאלות. טוב, שאלות סיכום. האם זריקה אופקית נחשבת נפילה חופשית? אז תשובה, כן. כי אמרנו שנפילה חופשית זה גוף שנע בהשפעת כוח הכבידה בלבד, ואף על פי שאני זורק משהו באופן אופקי, הכוח היחיד שפועל עליו כשהוא באוויר זה רק כוח הכבידה, ולכן זה נפילה חופשית. אוקיי? עוד פעם, הפעם אנחנו מתעלמים מהחיכוך. כלומר, לא כמו הניסוי הקודם, להגיד זה לא נפילה חופשית. מדובר באופן תיאורטי, האם זריקה אופקית כללית, לא בניסוי שלנו, אם נחשבת נפילה חופשית, התשובה היא כן. שאלה 2, כדור קופצני נזרק אופקית, כמו בניסוי שביצעתם. כן? זורקים כדור,
הכדור בום, קופץ, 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 קופץ. האם המהירות בציר ה-X נשארת קבועה בכל מהלך הניסוי, גם אחרי הפגיעה והניטור חזרה למעלה של הכדור? אולי לפני זה נקדים, אין את זה פה, אבל זה פשוט מופיע בדוח עצמו. נסביר את השאלה. השאלה היא, מהו עיקרון הפרדת הצירים, אי תלות הצירים? זה אומר שבפיזיקה כל ציר פועל בנפרד לציר השני, בכל מה שקשור לוקטורים. כלומר, מה שקורה, הפיזיקה של ציר X לא משפיעה שום דבר על פיזיקה של ציר Y. כוחות ב-X לא משפיעים על Y, מהירויות ב-X לא קשורות ל-Y, תאוצה ב-X לא קשורה לתאוצה ב-Y. בסדר? שום קשר בין שני הגדלים האלו. ולכן, בשאלה הזאתי, אוקיי? כיוון שהמהירות בציר ה-X, אין שום כוח שפועל בציר ה-X, וגם כשהכדור פוגע, הכוח הוא לכיוון ציר Y, הנורמל הוא כלפי מעלה, אז בציר X אין בעצם שום השפעה. אוקיי? ולכן, באמת מהירות בציר X נשארת קבועה לחלוטין, גם כשהוא עולה ויורד, עולה ויורד, היא נשארת קבועה לחלוטין. טוב, צריך להסתכל על שני הגרפי המהירות שהצגתם בניסוי. איזה מידע נוסף ניתן ללמוד מתוך הגרפים האלו חוץ ממהירות הכדור? הסבר כיצד. אז ככה, בעצם אנחנו מקבלים גרף מיקום זמן וגרף מהירות זמן. מגרף מיקום זמן, השיפוע נותן מהירות, וזה כבר חישבתם. הפקתם גרף מהירות זמן מתוך גרף מיקום זמן, אז זה כבר עשיתם. עכשיו, גרף מהירות זמן, השיפוע שלו נותן את התאוצה, וגם את זה עשיתם בניסוי, אבל השטח נותן את ההעתק. זאת אומרת שהשטח של גרף מהירות בציר ה-X ייתן לי את מרחק הנפילה, מרחק הזריקה, מפה לפה. מרחק הזריקה זה יהיה השטח הכלוא בציר X. וגובה הזריקה, שזה בעצם המרחק שהגוף עבר בציר Y, מתוך גרף מהירות זמן בציר Y, השטח ייתן לי את גובה המגדל שזרקתי ממנו, גובה השולחן או משהו כזה. 4. כיצד ניתן לדעת את כיוון התנועה המדויק בכל רגע, זווית ביחס לאופק? אז ציר ה-X זה מהירות קבועה, או מתוך הנתונים שלכם, וציר Y משתנה כל רגע ורגע. אז בעזרת טריגונומטריה, בסדר? רואים ככה, אז פיתגורס של Vx ו-Vy ייתן לי את המהירות, והזווית, הזווית הזאתי, אוקיי? זה תהיה בעצם טנגנס, הזווית הזו זה טנגנס בין זה, שזה משולש כזה בעצם, בין זה לזה, אוקיי? בין Vy ל-Vx, Vy זה מול חלקי Vx, אוקיי? אני חוזר, יש לנו שתי מהירויות, Vx ו-Vy, שתי המהירויות האלו. אז הפיתגורס שלהם ייתן לי את המהירות המשותפת, באלכסון, וטנגנס הזווית שזה Vy חלקי Vx, עוד פעם, זאתי הזווית, הזווית ביחס לאופק, הזווית הזאתי היא Vy שזה מקביל חלקי Vx. כיצד השתנו תוצאות הניסוי אם תנשוב רוח אופקית בכוח קבוע? אז אם תנשוב רוח אופקית בכוח קבוע, אז בעצם תהיה תאוצה גם בציר ה-X. תאוצה אחרת לא קשורה לציר Y, ואז אנחנו נקבל בעצם תאוצה גם בציר ה-X וגם בציר ה-Y, לא תלויה אחד בשני בכלל. אוקיי, אני עובר לניסוי הבא. ניסוי הבא אנחנו נעבור לניסוי חוק קולון. לא, נעשה קודם גרט גוף על ידי קפיץ, נשאר במכניקה. אני פותח את הקובץ פשוט רגע. טוב, בואו נראה את השאלות שיש לנו פה. אז קודם כל בניסוי הזה כמובן צריך לדעת לפתח את הביטויים, כל זה הראיתי בקובץ, בסרטים ששלחתי לכם. טוב, שאלות סיכום. על פי משפט עבודה ואנרגיה, כאשר השינוי באנרגיה הקינטית הוא 0, אז סכום העבודות הוא 0. נכון? זה W שווה לדלטה אנרגיה קינטית. כלומר, אם סך הכל העבודות 0, השינוי באנרגיה קינטית הוא 0. עכשיו, במקרה של הניסוי שלנו, של קפיץ שאני מותח, עוזב, והקפיץ נעצר, אז הוא מתחיל במהירות 0, אני עוזב אותו, הוא נע והוא נעצר. כלומר, השינוי באנרגיה הקינטית הוא 0. יוצא שעבודת כל הכוחות היא 0. עכשיו, איך זה יכול להיות שעבודת כל הכוחות היא 0? ראינו שעבודת החיכוך היא שלילית. אז איך יכול להיות שהחוק הזה מתקיים? תשובה, הקפיץ, כוח האלסטי של הקפיץ מבצע עבודה חיובית. והקפיץ מותח, מפעיל כוח לכיוון התנועה של הגוף, זה עבודה חיובית. והחיכוך מפעיל כוח בכיוון השני של התנועה, ולכן זה עבודה שלילית. אז עבודת החיכוך שווה בדיוק לעבודה שהקפיץ ביצע, ולכן זה מתקיים בניסוי. בסדר? אני חוזר עוד פעם.
סך הכל שינוי באנרגיה קינטית 0, סך כל העבודות 0. איך זה יכול להיות? קפיץ מבצע עבודה חיובית, חיכוך עבודה שלילית, אז חיובי ושלילי יכול להיות שווה ל-0. בתחילת הניסוי יש אנרגיה אלסטית ובסיומו אין אנרגיה כלל. אוקיי? בהתחלה יש אנרגיה אלסטית, בסוף אין כלום. הסבר כיצד זה מתיישב עם חוק שימור האנרגיה. תשובה פשוטה, מאנרגיה אלסטית מתחיל להיות אנרגיה קינטית, אבל בגלל שמתחיל להיות כוח החיכוך, החיכוך הופך אנרגיה קינטית לאנרגיית חום, ובעצם כל האנרגיה האלסטית שהייתה הופכת כולה לאנרגיית חום. אז האנרגיה נשמרת, אמנם לא אנרגיה מכנית. אנרגיה מכנית, אני מזכיר, זה שלושת האנרגיות בדף הנוסחאות. אלסטית, גובה וקינטית. כלומר, אנרגיה מכנית אולי אנחנו מאבדים, אבל אנרגיה בכלל היא לא נאבדת. היא הופכת מאנרגיה מכנית לאנרגיית חום, ולכן חוק שימור אנרגיה מתקיים. שאלה 3, האם ניתן לחשב את העבודה שמבוצעת על ידי הכוח האלסטי של הקפיץ באמצעות הנוסחה? יש בדף הנוסחאות נוסחה שהעבודה שווה ל-F כפול דלטה X כפול קוסינוס אלפא. האם אפשר לחשב את עבודת הקפיץ? תשובה, אי אפשר. למה אי אפשר? כי הקפיץ, הכוח שהוא מפעיל הוא משתנה. כשהוא מתוח מאוד הוא מפעיל הרבה כוח, כשהמתיחה קטנה הכוח הולך וקטן, ולכן אין לי F קבוע. הנוסחה הזאת נכונה רק לכוח קבוע. ברגע שיש לי כוח משתנה אני צריך או לעשות אינטגרל או לעשות חישוב עקיף, כמו שאנחנו עשינו בעצם, שאם אני יודע לחשב כוח החיכוך שהוא מינוס, באופן עקיף אני יכול לדעת כמה הייתה עבודת הקפיץ. בסדר? אבל הנוסחה הזאת נכונה רק עבור כוח קבוע בגודלו, ובקפיץ הכוח משתנה. 4. הציעו הצעה לניסוי המשך במערכת הנוכחית, כך שנוכל לחקור את הקשר שחקרנו ולחשב את מקדם החיכוך בדרך נוספת. צריך להקפיד משתנה תלוי בלתי תלוי. הדרך הקלאסית ביותר בשאלה הזאת, פשוט מאוד, בניסוי שלנו אנחנו שינינו את ההתארכות הקפיץ לדלטה L ומדדנו את מרחק העצירה. עכשיו, אין לנו דרך לשלוט מרחק העצירה. מרחק העצירה חייב להישאר אחד המשתנים. אני פשוט צריך להחליף גודל אחר במקום ההתארכות הקפיץ. הכי קל, פשוט מאוד לשנות את המסה. אוקיי? מסה אני יודע. לשמור על התארכות קפיץ קבועה. נגיד כל פעם למתוח ב-15 סנטימטר וזהו. כל הניסויים שלי יהיו 15 סנטימטר, כל פעם אני אשים מסה אחרת. ואז בעצם יהיה קשר ישיר בין המסה למרחק העצירה, כי כל שאר הגדלים קבועים, מיו קבוע, G קבוע, והתארכות דלטה L, התארכות הקפיץ קבועה, ו-K כמובן קבוע. בסדר? אפשרות אולי נוספת, לא, בעצם זה, אפשר אולי לשנות את ה-K עם אותה מסה, לראות איך ה-K משתנה כל הזמן, על אותו מרחק ואותה מסה ואותה התארכות, וגם אפשר לעשות את זה ככה, אבל יותר הכי פשוט לדבר על המסה. אני עובר לניסוי הבא. הניסוי הבא זה חוק קולון. פותח את הדוח. הנה. טוב, אז חוק קולון, בואו נסתכל על השאלות. לא, רגע, פתחתי קובץ לא נכון. דוח. זה אני צריך. פתחתי שוב פעם את השני. טוב, אז קודם כל שאלות, ככה. מה זה משפיע שהגוף נמצא בסל רחוק? כאשר הוא רחוק, כוח החשמלי פועל על כל הגופים עד אינסוף, אבל בגלל שזה כל כך רחוק, זה נחשב כבר זניח, כי זה חוק קולון